אחים ואחיות יקרים ויקרות, איזו כתבה הכנתי לכם, חבל לכם על הזמן, תכינו פופקורן. עשו עליי כתבה, ממש קרקס, עשו קרקס בחדשות 13. מי עשה את הקרקס הזה? בחור בשם עומרי מניב. תכף אתם הולכים, חלקכם הולכים להתפוצץ מצחוק, חלקכם הולכים להיות בשוק שזאת האמת מאחורי החדשות, האמת שמאחורי החדשות, וחלקכם פשוט הולכים ממש לכעוס. מי זה עומרי מניב? בואו נתחיל מי זה הכתב הזה. עומרי מניב הוא כתב שכבר השעו אותו מהחדשות בגלל, אני מקריא לכם, מניב הוצא לחופשה מהמערכת עד לסיום הליך הבירור בעקבות הכתבה בפרסם חלקי שיעור של הרב נאומברג במכינה הקדם צבאית בצורה מכפישה והפוכה לאמת, כפי שהוא עשה לי. למעשה מניב שידר קטעים הנאמרים על ידי הרב נאומברג שנועדו להיות תרגיל מחשבתי של היפרא מסתברא. זאת אומרת, מה זה היפרא מסתברא? הרב אומר משהו במטרה להגיד שזה בעצם הפוך. הוא שידר רק את זה כדי להגיד שזה הפוך. זאת אומרת, הוא סילף את הדברים של הרב, בדיוק כפי שהוא עשה לי. אתם הולכים לראות איך הוא סילף את הכתבה, חבל לכם על הזמן. טוב, אז זה קודם כל, זה בעצם מי שכתב את הכתבה. אדם שמסלף, עומרי מניב שקרים, כן? עומרי מניב שקרים. עכשיו, מה שאתם הולכים לראות זה ככה. קודם כל, במשך 4 דקות אתם תראו איך הוא התפרץ לכיתה בצורה אלימה וברוטלית. לאחר מכן אתם תראו מה קרה מאחורי הקלעים מהרגע שהוא הגיע לשם. והייתי מנומס, אמרתי לו, בוא נשב ונדבר. למה אתה עושה כתבה ככה? בוא נשב ונדבר, לא ככה מתפרצים. הוא לא הסכים להיפגש, ואז הוא שלח מישהי אחרת, בחורה בשם הילה, שתכף תכירו אותה, שנתנה לי דקות לפני העלייה לשידור, תגיב. להגיב בכתב, 2-3 משפטים. אתם הולכים להיות בשוק. בגלל שניצחתי אותם. יאללה, קדימה, בואו ניתן לכם לראות מה קרה מאחורי הקלעים, מאחורי האמת שמאחורי חדשות 13. אל תדחפי אותי, בבקשה לא לגעת ממנו. תגיד, המסמך הזה שאתה כותב רופאים, אל תתחסנו מחשש לתופעות לוואי, צ'יפים, דוחפים צ'יפים, מקעקעים דוחפים צ'יפים. יש לך איזושהי הוכחה? את דוחפת אותי ואת נוגעת לי כרגע בפלאפון. לא לגעת בשום צורה. אתם רוצים, תזמינו משטרה, לא לגעת. לא לגעת. מה זה זוכר שאתם מגוננים עליו ככה? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה שכולם פה מסתובבים? מה זה הדבר הזה? ככה הם מתנהגים, השם ישמור. אתה איזה מורה רוחני באיזה כת? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר ההזוי הזה? שלא נותנים לבן אדם ללמד. אני באמצע השיעור, הבן אדם רודף אחרי, חולה בראש. בן אדם חולה בראש. תגיד, מה אתה רוצה מהבן אדם? שחרר, תראו איך הוא מתנהג, תראו איך הוא מתנהג. אתה מפיץ פייק תראו איך הבן אדם מתנהג. למאות אלפי אנשים, אני רוצה שתיתן תשובות על זה. האנשים האלה מאמינים לך, הם אומרים שהם מאמינים שאין דבר כזה קורונה וזה 5G. בוא תסביר, אולי יש לך הוכחה, אנחנו נשמח לשמוע. אסף! בוא רגע. הם מהחדשות משגעים אותי, אסף. אתה יכול, לא יודע, אתה יכול להזיז את האנשים פה? מה קרה? אנחנו בלייב בפייסבוק, יש פה אנשים חולים. תגיד, מה זה המקעקעים שדוחפים צ'יפים לאנשים? מגניב. יש לך איזה ביסוס למקעקעים שדוחפים צ'יפים מה לאנשים? נשמע? לא יודע מה הולך. בסדר. אולי יש לך איזה מאמר, מחקר שאתה מסתמך מעבר לנשיא טנזניה, יכול להיות? אני לא יודע מה הולך. טוב, יאללה, ניכנס. מה יש פה? לא יודע, באים... אתה תיקח את האחריות. רגע, אני עושה פה את נאורי, הוא צריך להחנות. גם משתתף בחוץ? תגיד שהוא מפיץ מה נסגר איתם? שמקעקעים דוחפים צ'יפים לאנשים, ואנשים מאמינים לזה. אתה מאמין לזה? מאמין למה? לא יודע, למה שהוא נותן. אנחנו אומרים בסך הכל, אנחנו רק מעבירים מידע. אנחנו רק מעבירים מידע. תגיד, מה לגבי המקעקעים האלה שדוחפים מאותם, צ'יפים לאנשים בכוח? אתה יכול להסביר רגע? אנחנו רק מעבירים את המידע שאנחנו מקבלים ברשת ומהמקורות שאנחנו שלנו. מהם המקורות האלה? והם לא... נשמח לשמוע על המקורות האלה. ראיתם את ההתנהגות? ראיתם? נשיא טנזניה, יש לך זאת משהו מעבר ההתנהגות של לנשיא טנזניה, החדשות, זאת המקורות ההתנהגות של הכתבים. ראיתם את האלימות? ככה הם מתנהגים, לא יודעים לקבל לו. מה לעשות? אתה עושה הרבה כסף מהשרלטנות הזאת? הנה, תביעה עכשיו מחכה לו, כי מסכן. אתה מפיץ שקרים. אתה עושה הרבה כסף מהשרלטנות הזאת? מסכן, איזה תביעה מחכה לו. מסכן, איזה תביעה מחכה לבן אדם. איזה תביעה מחכה לבן אדם. להזמין משטרה? כן, צריך להזמין משטרה. בטח שצריך להזמין משטרה. אבל תעשה לו את זה. תעשה את זה.
אתם מבינים, חברים? אומרים לציבור את האמת, והם רוצים להשפיל בן אדם, כדי להמשיך את השקר, שאנחנו יודעים שזה שקר. כל מה שאנחנו עושים זה רק להפיץ את האמת של דוקטורים, מדענים, רופאים, אנשים. מה בסך הכל עשיתי? העברתי מידע שקיים מיוטיוב, מחקרים, הכל מכתוב, הכל מידע אמת ומאומת. הם לא מסוגלים להתמודד עם האמת. וראיתם את האלימות? זאת פרצופה של, אולי, אני לא יודע מאיפה הם הגיעו, מחדשות 13, לדעתי זה מחדשות 13, אבל הכל יכול להיות, הכל פה נסער כרגע. כמו שאתם רואים, התלמידים שלי כולם עם מסכות, כל התלמידים שלי עם מסכות, הם פשוט קראו לי את זה. אנשים נוכלים, שקרנים, רמאים, ככה נראית פרצופה. טוב, אנחנו מזמינים משטרה. שתפו כדי שאנשים ידעו את האמת, שתפו עם קבוצות בפייסבוק, בכל מקום אפשרי. היינו עכשיו אמורים ללמוד קורס תקשור וקורס ריברסינג, הילינג קבלי, שחזור גלגולים, וזאת ההתנהגות של כתבים. כמה חוצפה יש באנשים. לא להכניס אותם, זה ממש אנשים אלימים. אחים ואחיות, יקרים ויקרות, אחרי שהוא רדף אחריי והתקיף אותי וכולי וכולי, אז פניתי אליו בהודעה פרטית, התארתי את המספר טלפון שלו, ורציתי שנדבר, שלא יתקיף אותי, כי אין לי בעיה שיראיין אותי, אבל שזה יהיה נורמלי. שימו לב מה אמרתי לו בהקלטה בוואטסאפ. שלום עומרי, התקשרת אליי, הייתי בממתינה, התקשרתי אליך, הייתי בממתינה. האמת ששקלתי להזמין אותך אליי הביתה, לשבת במרפסת ולדבר על זה בצורה יותר בוגרת. זה לא כתבה של מה בכך בעיניי, זה פה מדובר, זה פרויקט בהצלת חיים בעיניי. אני יודע שאנחנו נמצאים בשני צידי המתרס, אתה לא מאמין בכלל בדברים שאני מוציא מהפה, ואני לא מאמין בכלל במקצוע שלך ובדברים שיוצאים לך מהפה. והדרך שלנו ליישר קו היא שיחה ארוכה, שיחת נפש, כי שנינו אנשים טובים, ושנינו רוצים להציל אנשים. אתה חושב שאני מסוכן, ואני חושב שאתה מסוכן. ולא בגלל שאנחנו חושבים שאנחנו אנשים רעים, אלא כי כל אחד חושב שהדעות של השני מסוכנות. אז רציתי להזמין אותך אליי, בגלל שיש לך השפעה על הציבור, ולי יש השפעה על הציבור, ואם אתה תעשה כתבה שבעיניי לא תהיה נכונה, אני אדפיס 1,000,000 פליירים ואני אחלק אותם בארץ. ואותו דבר הפוך, אם אני אעצבן אותך, אתה תעשה כתבה שיכולה לעשות בעיניי נזק לנשמות ולבני אדם. אז שם אנחנו עומדים, והכתבה הזאת היא ממש ממש חשובה, שהיא תהיה אמיתית, ממקום אמת, כדי לחקור את האמת. אם אני טועה, אני איש אמת, אני אוריד את הראש ואני אגיד טעיתי, כי זה מי שאני. זה לא יקרה, כי התקשור כבר אמר לי את דעתו, והתקשור זה הבורא בכבודו ובעצמו, ואנחנו נדבר על הכל. אנחנו נשוחח כמו שני בני אדם בוגרים, הכתבה תתארך קצת, אבל היא תצא ממקום מדויק. שתיתן לאנשים את המנוחה והנחלה, ותרגיע את הנפשות של האנשים הלחוצים. אז מתי שאתה רוצה, אתה מוזמן לחזור אליי, שיהיה המשך ערב נעים ומקסים. אתם חושבים שהוא חזר אליי? הוא אפילו לא ענה לי. הם לא מחפשים אמת. עכשיו, אז הוא שלח אליי את הילה. הילה, הבחורה שראיתם בכתבה, הבחורה האתיופית שהייתה לידו. שימו לב. שלום אריאל, הילה מחדשות 13. לאן ניתן להעביר בקשה לתגובה לכתבה שנשדר? כתבתי לה כאן. הילה, ברשותך 2 שאלות. האם התגובה בווידאו? ועד כמה אורך הווידאו יכול להיות? אז היא עונה לי, התגובה יכולה להיות בכתב או בווידאו. אפשר לשלוח אליך צלם, כי הם רצו לערוך את זה. אני לא יודעת, הוא יכולה להתחייב כרגע על אורך התגובה, אבל היא תהיה ממצה ומציגה את עיקרי הדברים. אז כתבתי לה, הבנתי כבר לאן היא חותרת, כתבתי לה, אז אחרי שעומרי לא הגיב, שאמרתי לו, בוא נדבר בצורה בוגרת. אני אוכיח לך א' שאני מתקשר אמת,
לא כמו שאתה מנסה להציג אותי, הוא פחד, הוא ראה, כי הוא יודע את האמת, הוא פחד, הוא יודע את האמת. אז יש לי צוות צילום אורחים, וכל מה שצריך, ברגע שתשלחו אליי, אני אגיב בווידאו ואשלח אלייך, תודה. אז היא אומרת בסדר גמור, ואז היא כותבת לי את כל הטענות שלה. אז כתבתי לה, היא אומרת לי, הסרטון צריך להיות קצר ומתומצת ככל שתוכל, על מנת שנוכל לשלב אותו כראוי. הסרטון יחליף תגובה בכתב. כתבתי לה, אתם תערכו את הסרטון, 2 דקות זה בסדר, 2 דקות, כתבה של שעה. זה פשוט מחולק לכם לחלקים יחד עם מחר ומחרתיים. 2 דקות זה בסדר, שלא תיגעו בעריכה. אם תגובה, אז שתהיה הוגנת. היא כותבת לי, 2 דקות זה ארוך. מאוד מאוד במונחי טלוויזיה. בכל מקרה, גם אם מתבצעת עריכה, היא הוגנת ולא מעוותת את מסר התגובה, כך שמתאפשרת זכות תגובה הוגנת, זאת חובתנו העיתונאית. יש להם חובה עיתונאית, בגלל זה אני הולך לתבוע אותם, שימו לב. מציעה להעביר סרטון קצר ומתומצת ככל שאפשר. אז היא כתבתי לה ככה, נתת 8 טענות ואת נותנת לי כדקה וחצי להגיב, צריך 1.5 שעות, לא 1.5 דקות כדי להגיב כראוי, יש לי אלפי הוכחות. ואם אני מגיב 1.5 דקות, אתם עוד יכולים לערוך את זה כרצונכם? אז היא כותבת שככה וככה, אתם יכולים לראות מה כתוב. שאלתי אותה, יש תנאים לתגובה? כי אני הולך עכשיו לשבת ולצלם ולערוך כל הלילה. כי היא נתנה לי 12 שעות. אין שום תנאים לתגובה. אני רק יכולה להציע שהיא תהיה עניינית וממוקדת ככל שאתה יכול, וככה גם אם נצטרך לחתוך משיקולי זמן שזה לא יהיה דרמטי. אם הצילום יהיה בטלפון נייד, ככה וככה. כתבתי לה, אוקיי, נפלא, לסיכום. תגובה קצרה ועניינית, ללא שום הגבלות ותנאים. כאילו, רציתי שזה יהיה הוכחה משפטית. כמה זה קצרה, כדי שלא תחתכו לי דברים? אז היא אומרת, שוב, זה קשה לי להתחייב, כדי שהם יוכלו לערוך ולחתוך את מה שאמרתי. אז כתבתי לה במפורש, הבנתי, את לא רוצה להתחייב לזמן תגובה, כדי שתוכלו לחתוך מה שבא לכם ולומר שזה ארוך מדי. לא, אני באמת פשוט לא יודעת. תראו, אתם מצפים ממני לתגובה עד מחר ב-11 בבוקר, לא אומרים לי כמה זמן אתם מקצים לי, והגעתי לדקה 49, שלא תחתכו. אז היא אומרת, 2 דקות זה המון במונחים טלוויזיוניים, ככה זה גם 1:50. בקיצור, היא לא נותנת לי. אז כתבתי לה, הנה התגובה שלי. בואו תראו את התגובה שלי. שלום עם ישראל היקר, אחים ואחיות, יקרים ויקרות, שמי אריאל ברג ואני מורה ליהדות ולתקשור. באחד הערבים עצמתי את העיניים וראיתי את כל העתיד שבשבילנו כרגע זה הווה. הראו לי את הסגר, את השוטרים שמרביצים לאנשים ברחובות, את החיסונים וגם את הצ'יפים. הסבירו לי את כל מה שעתיד להיות. גם חזיתי שנצא מהסגר ב-26 לאפריל, למרות שכולם דיברו על ספטמבר. ובאמת, ב-26 לאפריל הודיעו בחדשות שיוצאים מהסגר. התקשור גם אמר לי, תזהיר אנשים לא להתחסן. ידעתי שאני במרוץ נגד הזמן. עזבתי את כל העיסוקים שלי ויצאתי למסע הסברה ארוך ומייגע. העליתי לייב ושיתפתי בחיזיון שהראו לי. זה היה קשה לי עיכול, גם בשבילי. והיום יש בשוודיה מגמה של הזרקת צ'יפים באמצעות זריקות. וגם בערוץ כאן, פה בישראל, שידרו שיש ישראלים שכבר יש בתוכם צ'יפים. שבבים שמושתלים מתחת לאור הם כבר מזמן לא מדע בדיוני. מעבר לכך, אני אבא חורג לילד אוטיסט. אשתי אמרה לי, חנוכה מדמעות, אריאל הילד שלי הפסיק להסתכל לי בעיניים 24 שעות לאחר החיסון. ומאז הוא הוכרז כאוטיסט. אני יודע שזה לא פייר, אבל חדשות 13 הקציבו לי רק כדקה וחצי להגיב. אז לא נותר לי אלא לשאול אתכם, מה האינטואיציה שלכם אומרת? אלו החיים שלכם, זה הגוף שלכם, לא שלהם. זה של הילדים שלכם. מה אתם מחדירים אליו? אתם מוזמנים לראות את הפייסבוק ואת האתר שלי עם מאות הוכחות שסותרות את הכתבה הזו. שראיתם עכשיו. אני אוהב אתכם. יהיו בקרוב בשורות טובות, והשלטון יחזור לעם. ואז היא כותבת לי מאשרת קבלה. כשהם ראו את התגובה שלי, הם הבינו שאני מפנה אתכם לעמוד, לאתר שהקמתי במיוחד לפרויקט, עם אלפי הוכחות, שקורונה זה לא יותר מאשר שפעת, ויש פה מניעים נסתרים.
אז הם החליטו לדחות את הכתבה, כי הם לא ידעו איך להתמודד עם זה. ואז הם התחילו להתקשר לתלמידים שלי כדי לחפש עליי לכלוך. כדי להוציא אותי הוזה, הזוי, שרלטן, רמאי. התלמידים שלי התקשרו אליי ואמרו לי, אריאל, אנחנו אוהבים אותך. אנחנו לא נאפשר לאף אחד לדבר רע עליך. שימו לב למה שאומר סטפן. עכשיו לגבי האישה מערוץ 13 שהתקשרה אליי, התחילה לחפש, כמו שאמרת, לכלוך. אמרתי לה שהיא נפלה במקום הלא טוב, כי אני גם חבר שלך, ואני לא יוכל לדבר רע עליך, שום דבר. ושהיא צריכה להבין שלא הכל שחור לבן, שאם אתה רואה משהו אז יש לזה מקור איפשהו, ואם לא מתגשם אז הכל לא שחור לבן. זה היה אמיתי בנקודת זמן שראית את זה, וזה הכל. אז אמרתי לה, צריך להיכנס קצת יותר לעומק בעולם הזה, את לא יכולה לחפש קופ עם אנשים כמוני או כמו. יאללה, ביי. כתבתי לה. ראיתם את התגובה והחלטתם לשנות את הכתבה בעקבותיה. תרגיל ידוע. ואז אמרתי לה, היי הילה, צהריים טובים. אני יודע שאתם משנים את הכתבה בעקבות התגובה שלי. אני יודע מה אתם עושים, התקשרו אליי תלמידים שלי, אני יודע מה את עושה. ואני אשמח מאוד מאוד, את יודעת, את חייבת לבקש תגובה ממני, ולכן התגובה הקודמת שלי איננה רלוונטית, מכיוון שאתם משנים את הכתבה, לא כפי שאמרת שזה בגלל הקורונה, ולכן אני מאוד מאוד אשמח לקבל את הטענות החדשות, כדי שאני אוכל להוציא תגובה חדשה. תודה מראש, שיהיה המשך יום נעים ומקסים. היא לא הגיבה. היא כתבה, ככל שיהיו טענות חדשות, וזה, אנחנו זה. בקיצור, היום, כמה דקות, שעה, הם נותנים לי שעה להגיב רק בכתב. כי בווידאו הם לא יכולים עליי. היי, בהמשך לתגובה שהעברת, היא לא עניינית ולא עונה על הטענות שהעלינו לגבי הפעילות שלך. אנחנו רוצים לתת לך את ההזדמנות להגיב בכתב, באופן ענייני על הטענות עצמן, ואז הם נותנים לי 2-3 משפטים כתובים. הם לא רוצים וידאו ממני, הם מפחדים. בהקדם האפשרי ועד 7:30. מתי היא שולחת לי את זה? ב6:30. אז כתבתי לה, תגידי, את מדברת על הכתבה שעולה בעוד 2-3, אומרת לי, בעוד שעה, עד שעה אתה יכול להגיב, והיא תעלה בעוד 2-3. אז כתבתי לה, אז את נותנת לי שעה להגיב ב2 שורות, לכתבה שהכנתם שבועות, שתתפרסם בעוד 2-3, ושיש לך את התגובה שלי שבוע בווידאו, ורק עכשיו מצאת זמן שעה כדי להודיע לי לפני. אז היא כותבת לי, אני לא חייבת לעשות את זה, זה לפנים משורת הדין. אז כתבתי לתגובה, לפי דרישת חדשות 13 נשלח סרטון תגובה, דקות ספורות לפני השידור מצאו לנכון שלא לשדר אותו, ודרשו תגובה ב2-3 משפטים. האם זה נראה לכם הגיוני? אחים ואחיות יקרים ויקרות, את הבדיחה הזאת, זה לא חדשות 13, זה תיאטרון, זה הקאמל קומדי קלאב. הם כותבים כתבה מגמתית ושקרית, ורוצים לשמוע יותר מזה. נכון שפרופסור לס אמר עליי שאני טיפש? אז אני לא ברמה הזאת. אני לא אגיד שהוא לס ולא מור. אני לא אגיד. אני רק אגיד שפרופסור לס, אם אתה פרופסור, לא חשבת שאולי הם עוצרים רגע את ההקלטה? בהקלטה אני אומר, אין קורונה, ואז אני אומר, זה לא שאין קורונה, יש קורונה, זה סוג של שפעת, כמו שאתה פרופסור יקר אומר. אבל אתה, אני רוצה להתבטא בצורה מכובדת ומנומסת, אבל איך לא חשבת להגיד להם, רגע, למה עצרתם את ההקלטה? אני איתך, יש קורונה, זה שפעת, אבל יש פה משהו מסריח. אלו החדשות שאתם צופים. עכשיו אני אגיד לכם למה הם מפחדים ממני. כל סרטון שלי, 500, 800, 900 שיתופים. תכנסו לערוץ 13, לחדשות, לדף העסקי שלהם. 2 שיתופים, 3 שיתופים. אין להם רייטינג, הם מנסים לרכב עליי. אתם מבינים? טוב,
אז זאת האמת מאחורי הקלעים, תקפו אותי, ניסו להשפיל אותי, השוו אותי לסנטולוגיה, שאני בסך הכל סוחר איזה משרד בבניין ששייך לסנטולוג. אין לי שום קשר לסנטולוגיה. חתכו מילים שלי, תגובה שלי לא הציגו. רוצים תגובה אמיתית? רוצים את התגובה באמת? דעו לכם. הקמתי אתר www. Where we go one, we go all. יש לכם את הקישור כאן. ויש לכם את הפיד שלי, בעמוד הפייסבוק שלי, עם מאות הוכחות. קורונה זה לא יותר מאשר שפעת. מה לעשות? כשזאת אמת, לא צריך לפחד. כשזאת אמת, לא מתפרצים כמו שודדים, ומנסים בכוח להוציא תגובה. אני מאחל לכם שתהיו תמיד בצד האמת. ודעו לכם, אנחנו יודעים שווירוס הקורונה הוא וירוס, והוא מסוגל לגרום לכם לחלות, וזה ממש לא נעים להיות במחלת הקורונה. אבל זה ממש לא מגפה כפי שמציגים אותה, כי יש שם מטרה נסתרת, לחסן אנשים, והחיסון עצמו הורג. למה? כנסו לפיד שלי ותגלו את האמת. ועוד דבר, אני בטוח שיש לכם הרבה שאלות. כמו, לא יודע, בואו נראה מה שאלתם. כמו סהלו שרונה שכותבת, עברתי על הפיד שלו מתחילת מרץ, אם הוא כזה מתקשר אז מדוע הוא לא עלה על זה שהקורונה יפק מתחילת מרץ, אלא להפך, פרסום סרטון בפיד שלו שהוא יכול לעזור לאנשים וכו'. התשובה היא, סהלו שרונה, היא מכיוון שתקשור, אני בן אדם רגיל, ותקשור זה לא משהו רוחני, כולם מתקשרים. כולכם מתקשרים, פשוט אתם לא יודעים כי הסתירו את זה מכם. תקשור זה לא משהו רוחני, בכלל. כנסו ליוטיוב, תרשמו ביוטיוב, מה זה תקשור? שיעור תקשור עם אריאל ברג, ותגלו שתקשור זה כמו לראות, לשמוע, להריח, כל אחד יכול. ולתשובתך, אם אני לא שואל, איך אני ידע? מה, יגלו לי את כל העולם? אם אני לא שואל בן אדם שאלה, איך אני אקבל את התשובה ממנו? אם אני לא שואל את התקשור שאלה, למה שהתקשור יגלה לי? לילה אחד שאלתי, ביקשתי שיגידו לי דברים, וגילו לי. וכל הלייב הזה נמצא ב5 לאפריל 2020 בפיד שלי בפייסבוק, שחזיתי את כל הפייק הזה שנמצא עכשיו באינטרנט ובכלל בעולם. הכל זה פייק אחד גדול, וכמה שזה נשמע קשה לאנשים להקל, יש פה תוכנית נסתרת, צבאית, לפגוע בבני אדם. אנחנו יודעים את זה. טוב, אז בואו תראו מה התלמידים שלי אומרים עליי, כדי שתדעו מי אמת ומי שקר, ותגובה עניינית תהיה בהמשך. אריאל ברג, איש מדהים, מורה, מתקשר נפלא, מקצועי, כל מילה שהוא מוציא מהפה שלו אמת. הוא רחוק מלהיות שרלטן, הוא איש אמת וצדק, הגון כלפי התלמידים שלו. כל מילה שהוא אומר, אמת ויציב. אני חייב להעיד עדות אופי על אריאל ברג. אריאל ברג הוא מדויק מאין כמוהו, כל מה שאומר זה מסר שמגיע מהשמיים. אז אם למישהו יש בעיה עם אריאל ברג והדרך שלו, מוזמן לבוא לפנות אליי ולשים את אריאל ברג בצד. תודה רבה, והמשך יום מקסים לכולם, ואם יש מישהו שבא ומגן עליכם, תלכו איתו ולא נגדו. יום מקסים. אריאל, אתה מדהים, אתה מתקשר מדהים, אתה מעביר מסר בצורה מאוד מאוד ברורה, כולך אור ואהבה, נשיקות, יישר כוח, תמשיך ככה, זה לטובת כל האנושות, כל עם ישראל, כולם יבינו את זה בהמשך, אין עליהם. דור שקדי, אני משורר וסופר, חיברתי את הספר הירקן, האיש ידיו רק נתינה. בספר אני בעצם מספר על להקת שהייתי בה, של גול רצון, ולעומת אריאל ברג אין בכלל מה להשוות. אריאל ברג אדם ישר, אומר את האמת, וכל מה שהוא אמר ומה שהוא צפה, הכל באמת יצא נכון. גם הוא עזר לי, קיבלתי ביטחון עצמי, בן אדם שעזר למלא אנשים. אני בעצם בזכותו כתבתי, היה לי את האומץ לכתוב בכלל ספר, להוציא את זה אחרי ככה בשנים שרציתי לכתוב את הספר ולהוציא את הכל החוצה. ובן אדם באמת טוב שאוהב לעזור לאנשים, ובאמת כל הכבוד לו.
אריאל ברג הוא איש יקר, חבר נשמה, מדריך רוחני, מורה, באמת פשוט איש מדהים שאני אוהבת מכל הלב, שבאמת לימד אותי המון, ובעיקר יותר מהכל הראה לי המון אהבה, אהבה אמיתית, אהבת חינם, אהבה אלוקית שעוברת דרכו תמיד, מסירות אין קץ, נתינה, כל עניינו זה לעזור לזולת. הוא לא באמת כסף, זה ממש לא הסיפור בשום צורה, ולא שום דבר אחר. באמת באמת פשוט השירות הרוחני, להעלות את התודעות פה בכדור הארץ, לרפא אנשים, להיות באמת כלי של אור בשירות הבורא, שממש דרכו מעביר את הריפוי שלו לחולי פיזי, נפשי, לקשיים, לתקיעות נשמתית, הכל. כל עבודה שעשיתי איתו מאוד עזרה, ממש, אבל באמת באמת. לאריאל, רציתי להודות לך בקרב לב על הקורס תקשור המדהים שאתמול סיימנו אותו, וכמובן אנחנו ממשיכים להיפגש בחדרי הכושר. רציתי להודות בכלל על התשומת לב ועל האוזן הקשבת ועל הרצון לעזור, ועל כל התקשורים גם שעשית לנו, שהם היו נכונים מאוד ובצורה מדויקת. רציתי להגיד לך שתודה שנתת לנו את היכולת להגשים את עצמנו, ושנים חיפשתי מה הייעוד שלי, ובעזרתך הבנתי, נתת לי אישית ולאחרים גם בקבוצה שלי, כמו שאני יודעת, הרבה חוזק נפשי, ונתת לנו את היכולת להבין מי אנחנו ומה אנחנו מסוגלים לעשות. ואני רוצה להודות לך ממש על כל העזרה, התמיכה, ועל כל החזיונות שראית, והם היו נכונים לגביי, לגבי אנשים ובכלל. אז תודה רבה רבה, ונתראה בעזרת השם בקורסים נוספים. היי אריאל, אני רוצה להודות לך על כל מה שאתה עושה עבורנו. אני מעריך את הפעילות שלך, את ההשקעה והמסירות שלך בנו. אתה שילוב מנצח של מקצועיות, נשמה ואישיות מדהימה. תודה ענקית על הכל. שלום, כאן מאירה, תלמידה ממכללת ידע. רציתי להודות באופן אישי לאריאל ולצוות מכללת ידע על התמיכה, על הידע הרב והעצום שתרם לי כל כך להתפתחות האישית ועדיין תורם לי כל רגע ורגע. תודה רבה לכם. כן ירבו כמוכם בעולם, ובמיוחד פה בארץ. היי, שלום אנשים יקרים, אני רוצה לומר לכם משהו אחד. הסטת הדיון מגופו של עניין לגופו של אדם מעידה על חוסר עניין בעניין. אני חושב שאם אנחנו מדברים כל הזמן על פייק ניוז וכדומה ודברים כאלו, בואו לא נעשה את אותה טעות, כמו שאיינשטיין אומר, לעשות את אותה טעות פעם אחר פעם ולצפות לתוצאה שונה. זו ההגדרה לאי שפיות. אז בואו לא נעשה את הטעות הזאת ונאמין לפייק ניוז כזה או אחר. פשוט תבואו לבדוק בעצמכם מי זה אריאל, מה זו הפעילות שלו, מה זו המכללה שלו. כתלמיד שלו אני יכול לומר שחוויתי קפיצה טרנספורמטיבית בחיים שלי בהמון תחומים, בזכות השיעורים שלו והיחס האישי שלו והדרך שבה הוא מלמד והאדם שהוא ומה שהוא מקרין והאיזון שלו, ואני ממש ממליץ לכם לבוא ללמוד ואולי נהיה חברים גם. אריאל, אולי אני פיצקית כזו קטנה, אבל הפיצקית הזו רוצה להגיד לך, תרים את הראש למעלה. בורא עולם בוטח בך, הוא יודע מי אתה. תסתכל על הבפנים שלך, גם אתה יודע מי אתה. אז תאמין. הרי תחשוב איך דוד ניצח את גוליית, הבורס הענק הזה. מה היה לו? איזה כלים? RPG? כלום. היה לו את בורא עולם ואת החוכמה והידע שלו. וביחד, כהרף עין, הוא ניצח את המלך הבורס הגדול הזה. אז
קדימה, לעבודה. אריאל, אני כאן ברבי מאיר בעל הנס. אתה רואה את כל הנרות כאן? אני מבקשת ומברכת אותך מכל ליבי. תודה לך על כל מה שעשית עבורנו, אנחנו תלמידות שלך. באמת, אהבת החינם שעשית לנו ונתת לנו. בזכותך הרבה אנשים חזרו בתשובה, אנשים נעשו ישרים, טהורים, ובאמת עם דרך ארץ. תודה רבה לך על הכל. תבורך. אריאל, רציתי להגיד לך תודה על כל מה שלמדתי ממך, NLP, שיטות טיפול, תקשור, אתה איש ענק, יש לך לב עוד יותר גדול, וזהו, מאוד אני יכול להגיד על אריאל ברג, שימשיך להצליח, תמיד מחפש את האמת, אוהב אותך.